בראשית, פרשת לך לך, פרקים י"ב עד ט"ו, כתבה ריקי זקן. ציווה אלוקים את אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. לך לך לטובתך. אברהם עזב הכל, לא עצר שאלות לשאול, אסף את הכל, לקח את בני ביתו ורכושו, עזב את חרן, והם הגיעו אל ארץ כנען. ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה לגור שם. אמר אברהם לשרה אשתו, לומר שהיא אחותו, ונראו המצרים שהיא יפה, ויהרגו אותו כדי לקחת אותה. ידע אברהם שלא יאונה לשרי כל רע. לקחו המצרים את שרי לארמון פרעו, ולאברהם ולשרי היה טוב. אך מאז שנכנסה שרי לארמון, קיבל פרעו מחלות המון. ויקרא פרעו לאברהם ויאמר, מה זאת עשית לי? ואתה, הנה אשתך, קח ולך. פרעה ראה איך אלוקים שמר על אברהם ועל שרי בהשגחה מלאה. ופרעה שלח אותם ממצרים בברכה, ואף נתן את הגר, ביתו הנסיכה, להיות לשרי שפחה. אמר פרעה לאגר ביתו, מוטב לך להיות בבית אברהם שפחה, מאשר בארמון מצרים נסיכה. והם שבו אל הארץ עם רכוש גדול, ולא חסר להם דבר, היה להם הכל. אמר אלוקים לאברהם, קום, התהלך בארץ, לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. ושמתי את זרעך כאפר הארץ, אשר אם יוכל איש למנות את אפר הארץ, גם זרעך ימנה. ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמיימה, וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, כה יהיה זרעך. אברהם עמד והסתכל, והאמין באמונה שלמה להבטחת האל. אברהם ושרה יולדים את יצחק. כתבה ריקי זקן. ושרי, אשת אברהם, לא ילדה לו, ולה שפחה מצרית, ושמה אגר. ואמרה שרי אל אברהם, הננה, עצרני אלוקים מלדת, בונה אל שפחתי.
וישמע אברהם, וכל שרי. עד מהרה, אגר, לאברהם ארתה, והחלה לזלזל, ושרי גבירתה, ושרי סילקה אותה. פגש מלאך את אגר במדבר, והמלאך לה אמר אל שרי לחזור, ומבטיח שלא יהיה לה מחסור. הגר חזרה כמצוות מלאך האל, וילדה לאברהם בן, ויקרא אברהם שם בנו ישמעאל. ויהי אברהם בן 99 שנים, ואמר לו אלוקים, ולא יקרא עוד את שמך אברהם, והיה שמך אברהם. שרה אשתך לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה. ברך אותם האל והבטיח לאברהם ששרה תלד לו בן. ויפול אברהם על פניו ויצחק, כי אברהם בן 100 ושרה בת 90. אברהם ושרה זקנים באים בימים. ואלוקים פקד את שרה כאשר אמר, ותר ותלד שרה לאברהם בן. ויקרא אברהם את שם בנו אשר ילדה לו שרה, יצחק. ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. Thank you.